תחיה כאילו אין מחר, תרקוד כאילו אף אחד לא מסתכל. תצחק מכל דבר שמעלה לך חיוך. תיפול ותיפול אין סוף פעמים, כמו תינוק, אבל בסוף תלמד ללכת. תשרט, תחווה, תתאכזב, תהנה, תאהב וגם תכאב. ויש גם ימים שסתם תשכב לך על הגב. תעשה כסף, תתעסק במניות, תעבוד ב10 עבודות שונות. תלמד לדבר גם כמה קלישאות, אתה יכול גם ללמוד כמה שפות. תחלום חלומות, תגשים חלק מהם, וחלק מהם כנראה יישארו רק בגדר חלומות. תעזור לאנשים בציפייה שהם יעזרו לך, אבל אל תצפה, כי ציפיות יש רק בכרית. כולנו מכירים את המשפט הזה. המלצה שלי, תמיד תעשו לא על מנת לקבל, אחרת אכזבות צפויות לך בדרך, וחבל, כי הדרך ארוכה, לפעמים כן ולפעמים לא. תתחתן או שלא, זה לא רלוונטי כבר בימינו, אבל תביא ילדים, 1 או 2 או 3, ואם כבר בנישואים, אז תתגרש 2 או 3, כי הריגושים היום הולכים מהר ואנשים בוחרים שלא לתקן. תעבור צד, תישאר צד, תבחר צד, העיקר שיקבלו אותך. תקעקע את כל הגוף, אולי קצת צלקות מהחיים, אולי סתם כי בא לך לחפש ריגושים. תאסוף לך כמה חברים, וזה באמת רק אם בא לך, כי אין כאלה אמיתיים. תבחר 1 או 2, זה ההמלצה שלי לחיים. ואת הזמן, הזמן, תנצל כמה שאתה יכול. מה זה משנה אם היום או מחר אתה תסבול? אתה יכול להיות בדיכאון היום, יכול להיות בדיכאון מחר, תבחר לשמוח, תבחר להיות עצוב, יש לך את האפשרות בחירה. השאלה היא, מה אתה רוצה? אבל בסופו של יום, אל תשכח. אתה יכול לעשות הכל. אתה יכול לבחור איך לחיות את החיים שלך. 60, 70 שנה, 80 שנה בגבורות. אבל מה שאתה לוקח איתך שם למעלה, זה רק את המעשים שלך. אז אולי לפעמים כדאי לעשות חישוב מסלול מחדש, או להמשיך כאילו אין מחר.